תתחילו. עכשיו הם עניים, אין שם. יאללה, תתחילו לזרוק. אוי! איפה גלעד? איפה? אוי! שי, מפגיזים אותך, שי, אה? אחר סיגריה. תפסתי אותו, הייתי כחול. תפסתי אותו טוב כי הייתי שתיים. בוא לשחק, יוסי. יאללה, בוא. יש הרבה שלי. בוא. תעלה, דודו, תעלה את השלג. וואי, תן לו. טוב, אני אשלח לכם את זה בוואטסאפ.